ז'אנו מתערב, הכדור מגיע לשבחון. הרצג עכשיו, מנור חסן לידו, הרצג מנסה להפתיע וחובש! איזה שער אדיר של תומיסלב הרצג! בסיבוב הראשון הוא כבש את הראשון לזכותה של הפועל פתח תקווה במשחק הניצחון מול מכבי חיפה, ועכשיו ביצוע מדויק ומלוטש של החלוץ הקרואטי מקנה להפועל פתח תקווה יתרון מפתיע כאן בקריית אליעזר. איזו בעיטה אדירה של הרצג, שימו לב, הוא מרים את היד, שבחון רואה את הסימון הזה, ותראו את הבעיטה המדויקת הזו אל בין החיבורים. דוידוביץ' לא יכול לעשות שום דבר. הפועל פתח תקווה ביתרון 1-0 מול מכבי חיפה. מעלה את הכדור הזה, וזהו אדרי, והכדור הזה בפנים. 2-0 להפועל פתח תקווה. שלומי אדרי עם השני לזכותה של הפועל פתח תקווה, כאשר מכבי חיפה בתוך תוספת הזמן מחפשת מן העבר השני את השוויון, מפקירה את העורף, ואדרי מעניש את דוידוביץ', ומכבי חיפה בדרך להפסד רביעי העונה. תקווה מנצחת 2-0 את מכבי חיפה, ניצחון חוץ שני העונה להפועל פתח תקווה, וצריך לקחת את הקבוצה של פרדי דוד בחשבון.